אז שלום לכל הילדים היקרים, איזה כיף שחזרתם שוב לקייטנה הדיגיטלית שלנו. והיום איתי שוב אופק היקרה. ואנחנו הולכים היום בעצם לעשות יום יחסית רגוע ויום יחסית קליל. אחד עבורכם דפי צביעה נחמדים לקראת חג הפסח המתקרב. אבל חוץ מדפי הצביעה שמחכים לכם, כבר בקייטנה יש עוד הפתעה קטנה ועליה אני רוצה לספר לכם. אופק גם הראתה שאפשר גם כמובן צבעים, טושים, מה שבא לכם. מה שאנחנו הולכים לעשות, הפעילות היותר מאתגרת, היא הכנה של בובת נייר שיכולה לנוע. כן, כן, בובה שיכולה ממש לנוע ולזוז. אז שימו לב, הדף של הבובה נראה בצורה הזאת. מה שצריך בשביל הפעילות זה להדפיס את הנייר הזה וסיכות מתפצלות. אני מקווה שיש לכם, מי שלא, אפשר גם להדק עם מהדק, אבל אז תהיה לנו פחות תנועה, יכולת תנועה של הגובה. לכן עדיף ורצוי סיכות מתפצלות, הנה הסיכות המתפצלות, ומי שבכל זאת לא משיג, אפשר כן לעשות את היצירה ופשוט להדק את החלקים. אז מה אנחנו עושים? השלב הראשון זה פשוט לגזור את החלקים, בסדר? אז אפשר פשוט לגזור את החלקים. אני רק אראה להם אופק לפני שאת מתחילה לגזור, שבכל חלק יש לנו גם עיגול קטן וגם מספר. אז העיגול, המיקום של העיגול כמובן נועד בעצם להראות לכם איפה אנחנו צריכים להכניס את הסיכה המתפצלת. כי בסוף, תראו מה הולך לצאת לנו, הנה בעצם התוצר שלנו, יש לנו פה בובה שממש יכולה ללכת. לנוע, להוציא את הרגליים, להוציא את הידיים. תשימו לב, אנחנו הדפסנו את הנייר רגיל. מי שהדפיס אותה על בריסטול זה יהיה הרבה יותר חזק והבובה תהיה גם הרבה יותר גמישה. היי, חברים, זה אני, ניסים. הבובה ממש יכולה ללכת, לרקד, ומה שאתם בעצם צריכים זה לחבר את סיכות. הסיכות המתפצלות בתוך החורים שהראינו קודם. אז הנה רגע לפני שאופק גוזרת כבר את ה... חלקים, תראו את החורים, ושימו לב גם למספור. לכל עיגול יש מספור, שזה אומר שבעצם את מספר 1 צריכים לחבר למספר 1, את מספר 2 למספר 2, את 3 ל-3 וככה הלאה. אז אופק כבר יכולה להתחיל לגזור, ואני מראה לכם את הבובה שלנו, ופשוט קחו את הסיכות המתפצלות. אגב, אין צורך במחורר, אפילו עדיף שלא, כי החור של המחורר קצת כבר גדול מדי. אז פשוט לקחת את הסיכה המתפצלת ואפשר ממש יחד איתה לעשות את החור בצורה כזאת ולהשקיל אותו. אז אופק, יאללה, קדימה. אופק מכינה את הבובה ואני שולחת גם אתכם לדרך להכין את הבובת נייר השמחה והמהלכת. ניפגש בסרטונים הבאים, תהנו ותשלחו לי איך היה, ואתם מוזמנים גם להיכנס לערוץ היוטיוב שלי, התיאטרון של רעותי, לעשות לייק לערוץ וליהנות מעוד סרטונים נוספים. אז להתראות!